עולם ארדקור. וניכנס, נראה מה יש לעולם להציע. מעגל, סטייל, מה זה, איך השתגרתי לפה. אז זה רק אני או שהיה שם יד של זומבי? לא דמיינתי, אני לא יודע. מישהו רואה את הסרטון הזה לחזור אחורה, אולי ראיתי. ואיך דווקא פה הזדמנתי? בוא נראה מה יש למקום להציע. אין פה כלום, אין פה שום כלום. שם. נעלה אני אעשה קצת משאבים. I'm the way I get out. Oh my god, that worked! יש פה משהו, מה זה? מה זה בכלל? איך יש פה משהו? אני אחצוב עצים ונחזור אליכם. אוקיי חבר'ה, חזרתי לפה עם 11 עצים. נכן פה דברים. טק. למה אני עושה ככה? וואי. בוא נראה. טוב, עכשיו בוא נכין פיקקס מעץ כדי לקחת דברים מאבן. בינתיים אולי נמצא איירון. אולי נמצא איזשהו וילג' ויש שם. אני כוח עכשיו לחצוב את זה. זה בסדר. אז הכל טוב במקרה. אוקיי, 18 זה מספיק. וואי. בוא נכין את כל הדברים שאנחנו צריכים. גרזן. אני חושב שלא צריך כל כך חרב, כי גרזן יכולים לומר שזה אפילו יותר טוב מחרב. אני אכין את זה, שבל וזהו נראה לי. אז נאמר עוד שנייה אני גומר פה. כל הכבוד, סליחה על הרעשי רקע, אני לא יכול לעשות שלא יהיה אותם. אוקיי, אז מה אני עושה עכשיו? אני מרגיש שמשהו לא יודע. עכשיו בוא נלך לחפש וילג'. לאיזה כיוון אני אתקדם לפה. פה עדיף. בוא נלמד יהודה. בטטה. אוי, זה מוביל וילג' יש! מי היה מאמין שאני הזדמנתי כזה קרוב לווילג'? מזל שהלכתי בכיוון הזה, למה זה הווילג' הכי גרוע בו. כאילו, אין וילג'ים יותר גרועים. מה זה? תגידו לי, אין פה כלום. מה קרה? המיינקראפט שלי נהיה יותר... לא משנה, בוא נתעלם מזה. יש פה קול, בוא נחצוב. אבל לי, וכן. נו מה? ביי. חזרים, תברחו. אופסי. מה אני לא. אני מעדיף לא ננשם מלא. נו מה, אין פה כלום. מה, זה הווילג' הכי גרוע בעולם. מה זה? אין פה תיבה? אין פה שום תיבה. מה זה הדבר המרחף הזה פה? מה אתה עושה פה? אולי נמצא איירון גולם לפחות. יהרוג אותו. מה? לשם עכשיו אני לא רוצה לרדת. אין לי
אין לי אפילו ארמור. בוא נחפש פליז, יש פה לפחות איירון גולם. בוא נעלה. בוא ניקח. איזה כיף. אני לא יודע אם זה רק אני, אבל זה מספק לחצוב עם שוול. יופי, 15. אוקיי, די, מה אתה עושה? קשתה. כזה, מה אתה רוצה ממני? בם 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 בם. לא. למה אתם לא יוצאים? הנה, אני אעשה לכם עוד. צאו כבר לחופשי, מה אתם עושים? אתם תמים. אוקיי. אז מה אנחנו נעשה? ננסה למצוא איירון גולם, אבל מרוב שהווילג' הזה גרוע, אין בו אפילו איירון גולם. מה זה חרטא הזה? מה זה חרטא הזה? יש פה... אני מעדיף לקחת מפה מיטה. מיטה? רגע, אולי יש פה משהו? פליז. אין פה כלום. אני אגנוב לך. בגלל שאין לך כלום פה. אין לך כלום, אתה חסר תועלת, הווילג' הכי גרוע בעולם. אין לי יותר דברים רעים אפילו להגיד עליו, מרוב שהוא גרוע. זה מצאתי וילג', זה וילג' גרוע. אין לי פה כלום. ולמה? מלא. אולי פה יש משהו? בוא נראה. אז איפה שהייתי מקודם? איך חזרתי לפה? שמאלה. יש. לא יש. כן יש. לא יש. כן יש. אוקיי, קדימה. איפה? יש פה עוד וילג' בבקשה. לא רוצה עוד. עשיתי לו וואן שוט. מה אני אעשה איתה? יש לי כבר מיטה. טוב, יש לי פה אוכל. כן, נראה לי זה יספיק לבשל את כל זה. אחד. בוא נקווה, בוא נחכה פה ונעשה בינתיים סיב על בשר. תודה לאל. אוקיי, התחיל להחשיך. יש לי מיטה, אין לי מה לדאוג. יש פה... אין לי טורצ'ים. 1000 פאקינג טורצ'ים. אז בואו נעשה לילה טוב, חבר'ה. תודה רבה לקום בבוקר. אז למה לא? בואו נעשה עוד קצת מקלות. כמה? 14. בואו נעשה זה 12. טוב, זה גם סבבה. ככה עושים. אני כבר שכחתי את כל המתכונים. נראה לי הגזמתי. למה הגזמתי? הגזמתי 44. טוב, מה אכפת לי? אני יכול להשיג עוד. טוב, איפה המערה? הנה. מספיק לבינתיים. מה זה המערה הקטנטנה הזאת? פאקינג, אין פה, זה חתול,
אני לא יודע מה זה בכלל. טוב, קצת לקחתי קול. תביא לי את זה. בוא נלך. בוא נהרוג קצת כבשות. למה מקודם? הנה, יופי. רק בשביל האוכל. רק כדי שאם אני אצטרך אני אוכל. יש פה איירון גולם. זה לא עד כדי כך נורא. אוקיי, הטכניקה שלי זה לתת לו מכה, לברוח, לשים כאלה, לא יודע איך קוראים לזה, מה שאני מחזיק, עץ, ואז להרביץ לו עד שהוא ימות. אוקיי, איפה הוא? אני צריך להיות מאוד מתוזמן. אני אתן לו מכה, אני כבר מוכן ככה, מה, אתם רוצים בכוח שאני אמות? נו, למה אין לי חץ? אני ארד ואני אדפוק ספרינט של החיים. אוקיי, איירון, אני הולך לתת לך מכה, אני בורח, ואני עולה על בניין ואז אתה מת, הבנת? קבל את זה. אין לי כוח להרביץ לך, נו. עוד פעם אוי, ירד לי הרבה חיים. מה אני יכול לאכול? בלי שזה ייקח לי הרבה זמן. תקיפסי. מה יש לי פה לאכול? אני אוכל להשיג אותו עכשיו. לא יודע מה. הנה, יופי. היה בלה. פטטו. עוד גנב מסריח. איזה גנב מסריח. הנה פטטו שלי. ימי. טוב, אין לי כוח. אני נכנס למערה בכל הכוח. לא. הנה, מנהרה. 44 טורצ'ים. עכשיו אני לא הגזמתי. עכשיו. אוי. אז נראה די הרבה מפחיד. יש פה איירון אבל. אני ארד. כבר יקרה לי. המשימה שלי זה לא למות, כי אתם... אומייגאד, מה אתם עושים פה, יא מניאקים? מה אתם עושים פה? רק נכנס לאיזה אירוח גרוע! אומייגאד! בני 1000. טוב, נו, ביי, נגמר הסרטון. איך יוצאים מפה עכשיו?